החלום שלי הוא ליצור משחק וידאו כל כך מעורר השראה שיחולל מהפכה בתעשייה ויהפוך לשיחה של גיימרים ברחבי העולם. אבל לפעמים לא משנה כמה אני בטוחה, ספק מתגנב פנימה. שוב פעם. תרזה, היי! שוב תודה על מפגש סיור המוחות. איך החלום שלך מתקדם? נורא, אני לא יכולה לסיים את המשחק הזה. אני צריכה את הבסטיז שלי. היי! עכשיו אני מבינה איך את נוסעת מהר כל כך. איפה רנה? אני כאן. אז אנשים אוהבים את הבטא שהעליתי של המשחק שלי. וואו, אלה החדשות הרעות. רגע, מה? אלה לא חדשות רעות. אלה חדשות רעות כי... מה אם אני לא אסיים אותו? וואו, זה היה הזוי. זמן למרחב החלום. תרזה, מאיפה מגיע הספק העצמי הזה? אני פשוט מרגישה שיש עליי לחץ רב לספק משחק שיכול לשנות את העולם, אבל אני אפילו לא יכולה לסיים את השלב האחרון. את לא נתת לי לוותר על מופע איפור החלום. וכולכן הזכרתם לי את הכישרון שלי כשדאגתי שהריקוד שלי לא מושלם. הכנסת את עצמך ללחץ רב, תרזה. למה שלא תקחי צעד לאחור ותהני מכל מה שהשגת עד עכשיו? מה אם נשחק את המשחק עכשיו? כן, בשביל הכיף, בלי ציפיות. את יודעת כמה אני יכולה לעורר השראה. וואו! אוף. אתן צודקות. בסטיז, בואו נשתדרג. קדימה! קדימה! להסתובב! או לא. בואו נזוז. מה? דייזי, קוביות מעופפות משמאלך. בסדר, לעלות. ברוקלין, הדוב! תפסתי! הצלח! או לא. יש לי, אני יודעת. קדימה, קדימה! יש, הצלחתי! סיימתי את השלב! תרזה, זה היה מדהים! המשחק חי! תודה, בסטיז. ותודה גם לך, חדת קרן קטנה. כמו שטנטנה וכזאת חמודה. תרזה? תבדקי את הטלפון. המשחק שלי כבר הגיע ל1,000,000 הורדות. הם אומרים שהמשחק הזה הולך לשנות את כל התעשייה לגמרי. החלום שלי! זה קורה! ידעתי שתצליחי!